תחת הכותרת ניסיון תעסוקתי, יש לפרט את מקום העבודה הנוכחי ואת מקומות העבודה הקודמים. בכל פירוט תפקיד יש לציין את שם התפקיד, שם החברה ומשך זמן העבודה. שימו לב שכאשר תכתבו את שם החברה, יעלה לכם הלוגו של החברה באופן אוטומטי. לאחר מכן, פרטו בנקודות מה כללה העבודה, מה ביצעתם במסגרת התפקיד, מה היו תחומי האחריות שלכם ועוד. ימנו מכתיבה בקיצורים וראשי תיבות וכתבו הכל בצורה מלאה וברורה. בנוסף לפירוט התפקיד, ניתן להוסיף תחת קטגוריית מידיעה, מידע על פרויקטים שיזמתם או ביצעתם במהלך עבודתכם, ולצרף כישורים, תמונות, סרטונים או מצגות.